שלום כולם, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שבת, 17 באוקטובר 2015, ובשבת הזאת הירח בקשת בשמיים, אבל הוא זורק זוויות מרובעות גם ליופיטר וגם למרס, מה שיכול לעשות לנו קצת יותר מדי מרוכזים בעצמנו, קצת יותר מדי אימפולסיביים, עם פתיל יותר קצר מהרגיל, ובכלל לתת לנו הרגשה שאנחנו רוצים ליהנות מהעוגה לבד. זאת למרות שזה יום מאוד חברתי, ובכל זאת יש הרגשה שהיינו מאוד יכולים ליהנות דווקא מהשלווה שלנו כרגע ומהלבד שלנו כרגע, ושאנחנו צריכים את הטיים אוף הזה. אז מה שאני רוצה שתעשו זה שתתרכזו בדווקא להיות סבלניים כלפי אחרים, להיות רגישים כלפי אחרים, ואל תתפלאו אם אחרים בסביבה שלכם לאו דווקא עושים את זה היום. עם הזווית של 150, עם הזווית המרובעת לחירון אחרי הצהריים, סיטואציות יכולות להיות, סיטואציות חיצוניות יכולות להיות פחות נעימות ולגעת בכאבים פנימיים, והדרך להתמודד עם זה עם הזווית של המשולשת לאורנוס היא דווקא לעשות משהו קצת מרדני ושונה מהרגיל. אני מאחל לכולכם שתהיה לכם שבת נעימה, ואנחנו נתראה מחר, כאן בועז פיילר, להתראות.